האחות המופלאה, מזל טוב ליום הולדתך. היי תמר, מזל טוב ליום הולדת 50. הולדת שמח. תמית היפה, מסתבר שעברו כבר 50 שנה מאז אותה שבת שאמא נסעה לעפולה. ונשארנו רק סמדר ואני, ולא הבנו מה קרה. מאז אנחנו עדיין לא מבינות מה קורה, לפחות אני, לא הכל. מאחלת לך עוד הרבה שבתות יפות ומרגשות, וגם את כל הימים שביניהם. שיהיה לך רק טוב, הרבה נחת מהילדים. וזהו, נשיקות, אוהבת. מזל טוב אמא, עד 120 ויותר. יום הולדת שמח, שתהני היום ובכללי. הרבה בריאות, אושר, הצלחה. ותישארי כמו את, תמשיכי לחייך ולעזור לכולם ולהיות טובה כמו שאת. ונחת, במיוחד מאיתנו. כן. זהו. היי תמר, אחותי היקרה, מאחלת לך יום הולדת 50 נהדר ומקסים. רציתי להגיד לך שאת נשמה מיוחדת, יש לך יכולת לעשות את הכל יותר טוב לכל מי שאת מדברת איתו, ואני חושבת שאת נשלחת אלינו כדי שיהיה לנו עולם יותר טוב ויותר נעים לחיות בו. אז משהו שאי אפשר למצוא, ואני שמחה שאת אחותי ושזכיתי להיות בחברתך. אני חושבת ומקווה שעוד הרבה שנים נהיה ביחד, במיוחד עכשיו שאנחנו כבר יותר קרובות גיאוגרפית. ואני מאחלת לך יום הולדת 50, יובל והחלפת קידומת כיפית ומהנה, ורק אני לא רוצה לחשוב שבעצם שנה הבאה גם אני שמה. המון המון מזל טוב, את כבר בת 50, מהמאמין. אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר, שתצליחי במה שאת עושה, תמשיכי לעשות מה שאת אוהבת. את אימא מדהימה, באמת, מאחלת לך המון הצלחה, המון בריאות, ואוהבת מלא. מזל טוב תמר, מאז שראיתי אותך לראשונה בגיל 17, תמירה ונאה וירוקת עין. עברו בערך יומיים והשתנית מאוד, נשארת תמירה ונאה וירוקת עין, אבל את קצת יותר מנוסה. אמא יקרה, אז דבר ראשון הייתי רוצה להגיד לך באמת תודה, שאת ככה עוזרת לנו ונמצאת איתנו באמת 24/7 עם כל השיגונות שלנו. ואני יודע להגיד על עצמי לפחות, למרות שכבר מזמן נגמרה אחריות יצרן, עשיתם איתנו עבודה טובה. זה באמת הגיע הזמן ואפשר כבר להתמקד קצת בך. אז באמת הייתי רוצה לאחל לך באמת המון איחולים וברכות והצלחה בהכל, ובאמת הרבה אהבה. וחולה לך אמא, תודה רבה. והנה מסמדר וממני קונפטי ופרחים. אני מאחל לך הרבה אושר, מזל טוב ובריאות, ונחת מהילדים, ותהני מהיום הולדת. ברוכה הבאה למועדון 50 פלוס. לנשים מעל גיל 50 הכל מותר, וגם אפשר. צריך יותר לעשות חשבון, מה יפה ומה נחמד ומה יגידו. מותר הכל. אז שתהני מבריאות, משמחה, ותמשיכי להיות נפלאה וטובה כל כך, וחכמה כל כך, ועושה את הדברים הקטנים האלה שיש להם משמעות גדולה. בהצלחה, ויום הולדת שמח! המון מזל טוב,
שיהיו לך עוד שנים נפלאות בחברת משפחתך היקרה והנפלאה, הגדלה לניסים ונפלאות. הרבה אהבה מהקצה הצפוני. ביי כולם, נתראה עוד 5 דקות. Happy birthday, Tamar. I can't think of something to say. מזל טוב, תמר. היי משפחה יקרה. אני אתמול גם עשיתי חנוכת בית, אז במר כוח. נעשה לכם סיור קצר בבית, שזהו בעצם יורט. כן, כל מיני דברים יפים שבניתי ושיפצתי והכנתי את הבית הנחמד הזה. קלינג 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 קלינג, כולל ההתקנה של התנור וכל מה שאתם יכולים לחשוב עליו, מדפים, עניינים, תענוג.